חנוך, אתם בישלתם אוכל בכמויות מאוד גדולות. במטבחים? במטבח. כן. כמה אנשים עבדו שם? היה כל מיני, היה בתחר... כזה, בתחרושת של, של מזון, היה בשביל, בשביל 10,000 איש, זה היה בשביל 2,000, זה היה בשביל... מי ניהל את העבודה של המטבח? בסדר, היו שניים. אחד היה גוספודה, זאת אומרת, גוספודה זאת אומרת, מנהל משק. כן. מנהל משק, הוא דאג לחומרים שיהיה הכל בזמן מה שצריך. כן. ומה שמגיע לו, הוא לא יכול לדרוש, אני רוצה עוד. כן. את מבינה? והיה מנהל המטבח. המנהל המטבח, הוא לא ישב במטבח, הוא הגיע לעבודה, עזב זה, הוא טייל בחוץ, משהו. זהו, זה, את מבינה? וחוץ מזה היו תופ... היו בחר, היה חדר בשביל בחורות שהם... קילפו את הפח אדמה, או זה או זה. זאת אומרת שבמקום הזה עבדו הרבה אנשים. במטבח הזה עבדו, יהיה אחת, במקום אחד יכולו לעבדו, עשרים יש פה, עשר אנשים, משונה. כן. האם התיידדת עם האנשים האלה? או שרק באת לעבוד והלכת? הייתי לעבוד במטבח הזה, הייתי צריך גב. לא, לא סתם אנשים, בוא, בוא, אתה עובר למטבח, אין דבר כזה. אז היה לי קצת גב, אז קיבלו אותי שם. לעבוד וזה במטבח. כשאתה אומר, היה לי קצת גב, למה אתה מתכוון? אז אני אגיד לך ישר. כמו בן דוד שלי, היה לו אהב את חבר שזה היה לשם. לא בתוך הגטר, רק זה היה קצת סיפוק. בפריפריה, איפה יש שדות, איפה גרו גויים פעם. המקום ריקני כזה, ושם יהודי אחד פתח את המטבח הזה. הבן דוד שלי אומר, שמע, אני מבקש שתיקח את ה... תיקח הקרוב שלי לעבודה. הוא אומר, בסדר, תשלח אותו. כל מיני מקומות עלו, את מבינה? כלומר, כשאתה אומר את המילה גב, זה כמו שאומרים את המילה פרוטקציה? כן, בטח. אבל המילה גב היא יותר יפה. כן, מהמילה פרוטקציה. זה נכון, כן. עכשיו... התקופה שעבדת במטבח, כמה זמן זה נמשך? היו כל מיני שמים, היו כל מיני מקומות. עבד במילה אחת, פה עבדתי חצי שנה, במקום אחר קצת יותר. באיזה עוד מקומות עבדת חוץ מהמטבח? הכל שם, הכל בגטר, וחוץ בגטר לא יכולה לעבוד. כן. במקום אחד נשרפו לי את הנעליים, כי שמתי אותם למטה. ושכחתי על כך, ועברתי את, את הפחם. אדום, הבאתי להנה, ושכחתי ששם יש נעליים שלי, ונשרפו. יש כל מיני דברים כאלה. אבל כשעבדת, מה קיבלת תמורת העבודה שלך? לא קיבלתי אוכל מוגבל, הבנת אותי? כן. תמיד קצת יותר וקצת קצת פופולנים, פופולנית נאמרים נלבו. מה זה? בו שמאלי, את מבינה? כמו שאומרים, מתחת לשולחן? כן, ככה. זה שעבד שם, חילק את אוכל, וידי חנוך, יש לי משהו, שרתי לך. בסדר, זה אגיד. אז אפשר לומר שאכלת לא רע בתקופה הזאת. כן. אבל מה היה המצב הנפשי שלך? היית במצב רוח טוב? לא, בטח שלא. אנחנו בישלנו גם אוכל בשביל כל אלו, שבאים, שיוצאים החוצה. הבנת אותי, גברת? כן. נגיד, נגיד, בעוד שבועיים צריך לבוא לרכבת לקחת אנשים. אז כבר צריך, הקומיטט יצטרך לארגן בשביל 2,000 איש מזון. נגיד, כיגה לחם בשביל כל אחד, מרק זוב, וזה וזה וזה. טוב, אז הקומיטט יתקשר. למטבח הזה, תכין לי אוכל, זה פה, זה פה, אתה תכין לי 500 מנות, שהם יקבלו את האוכל, זהו. חוץ מזה, היו עוד מפעלים שגם קיבלו אוכל. כן. אבל לא כל היה, הכל היה מאורגן,
ככה 90-95% מאורגן. ממה שאתה מתאר, אז הדברים היו מאוד מאוד מאורגנים, מאוד מסודרים. בטח. מי היה האדם שניהל את הכל מלמעלה? קודם כל, בן אדם אחד לא יכול להשתלט על זה. הבן אדם הזה, הוא צריך, נגיד, להיות בקשר עם הגרמנים. אז היה כמו מגרש גדול, עם גנדרטייל מסביב, וגרמנים שמרו בשער, ושסתם אנשים לא ייכנסו. כן. אתה מבינה? ופה היה צריף הזה בשביל ראש הגטו, שם הוא קיבל כל מיני מנהלים של כל מיני מפעלים, והוא אמר להם, תשמע, חברה, אני צריך 2,000 מנות אוכל. תעשה מזה, מזה, לא אכפת לי. זה הוא אמר, גם כן, חילי פקודות. כן. וזהו זה. אבל זה לא היה רומקובסקי, נכון? כן, זה היה רומקובסקי. זה היה רומקובסקי. רומקובסקי היה האחרון. כלומר, הוא היה המנהל, המנהל כללי. הראשי. המנהל כללי. ומתחת לו היו מנהלים. הקומיטט. הקומיטט. אז, כן. אז בפועל הקומיטט ניהל את כל כן. כן. גטו. וחוץ מזה, היו אנשים שרצו לעבוד בקומיטט, כי מי שהיה עבד כמובן, כי הוא קיבל כבר מנת אוכל אחר. כן. את הבנת? מה שנקרא קרוב לצלחת? מה? מה שאנחנו אומרים קרוב לצלחת? כן. מי שהיה בקומיטט קיבל תוספת של מזון? בטח. הוא קיבל כבר מנות אחרות. לא לעצמו, לכל המשפחה. לכל המשפחה. כן. עכשיו, אתה גם עזרת למשפחה שלך? עד כמה שיכולתי, כן, בטח. מה היית מביא להם? נגיד, אוכל היה לי מספיק במטבח. אז אני כבר בבית לא השתמש באוכל שקיבלתי. כן. לא השתמשתי כבר באוכל הזה. את מבינה? או אחות שלי, הסופרת, היא גם כן עובדה במטבח על ידי, אז היא כבר לא השתמשה באוכל מהבית, אז בשביל היתר היה קצת יותר אוכל. כן. אז אפשר לומר שהמשפחה שלך לא סבלה מרעב בתקופה הזאת? שמלוויתי, בכל בן אדם הוכרח לסבול, אם אוכלים חתיכה לחם יבש, או גברתי, את אוכלת קפה? אתה אומר שלמרות הכל אנשים כן היו רעבים. מה? היה, מה שאתה אומר שלמרות התוספת אנשים כן היו רעבים? בטח. זה גם היה רעב מורלי. כן. בנפש. כן, בנפש. אתה מבין? חוץ מזה, את לא יכולה במטבח לאכול עד לעיניו הבאות. אתה לקחת חתיך הלחם שלך ולאכול, או לקחת צלחת מרק. זה כבר לא היה מקובל. כן. אתם במשפחה שלכם ניסיתם לעודד אחד את השני? לדבר אחד עם השני? בטח שדיברנו. דיברנו יותר מדי. כן. אבל בסוף כל דיבור, בכל דיבור יש קצת אמת. מה הייתם מדברים אחד עם השני? איזה שיחות היו לכם? שהגרמנים מקבלים מכות. בנידרלנד שמה. כלומר, אם הגרמנים הפסידו במלחמה, אז אתם ידעתם את זה? בטח, אנחנו הרגשנו גם הפולנים בעצמם הביאו קצת ידיעות, או הגרמנים, האזרחים, הם פגשו אותו, הוא אמר לך משהו, ככה, ברמז, אז אתה הבנת כבר. כן. וזה נתן לכם כוח להמשיך? מה? נתן לכם כוח להמשיך? בטח. בטח. יש יהודי שהסתיר רדיו, תפסו אותו, הרגו אותו במכות וזהו זה. אתה ראית מקרים כאלה בעיניים שלך שהורגים יהודים במכות? בטח. אתה יכול, למרות שזה מאוד קשה, אתה יכול מה לספר? מה יש פה לספר? וחוץ מזה הוא לא הרביץ מהידיים. היה פה מקל. מקל מגומי, לא יודע מה זה, לא הרביץ מקל. או מה שהיה לו ביד, או הוציא את האקדח. בלי, מהגוף של האקדח הוא הרג, ריבית של הראש, אתה יודע. חנוך, תראה, זו שאלה לא קלה, אבל
מה קרה עם היהודים שמתו בגטו? לאן לקחו אותם? שמתו? כן, בגטו. לאן לקחו אותם? בלודג' היה בית כפרות מזמן. כן. את מבינה? אז שם הביאו את היהודים וקברו אותם. בחוץ מזה לא היה כמו פה כל יהודי קבר לבד. את מבינה? זה היו קברים של הרבה אנשים ביחד? בטח. מה שאנחנו קוראים קבר אחים? כן. היו בעגלה, בעגלה, עשר אנשים. אבל היו גם עושים איזשהו טקס, איזשהו קדיש, או שרק קוברים וזהו? הדרך לצאת לשם, וזהו זה, ומכאן הם הלכו, והלכה גם המשטרה היהודית. אתה מבין? וזהו זה. כי אם הם היו בחוץ, אז הגויים יכולו להתנפל עליהם, וגם כן לשדור. היה מסוכן, אתה אומר. הכל היה מסוכן, בטח. ממה שאתה אומר, אז להישאר בגטו זה היה הכי בטוח? מה? להישאר בתוך הגטו זה היה פחות מסוכן מאשר לצאת מחוץ לגטו. זה מה שאתה אומר? מה זה היה מסוכן? מי שהיה בגטו גם כמת. או ככה או ככה. אני זוכר, היה לי כמה ימים שלחו הילדים מהאימהות. הילדים. הם חיסלו את הילדים. לפני שחיסלו את הגטו, הם חיסלו את היהודים. אתה יכול לספר על זה, למרות שזה קשה? זה נורא לספר. אז הם באו, את מבינה, באו הקומנדו של יהודים, עם החגורות שהוא שותה, נכנסו מבית לבית, הלכו ולכו ילדים. אבל איזה אמא רוצה לתת את הילד? אז היו צעקות, צעקות עד השמיים. הקומנדו גם לקח את הילדים, או... לקח, בטח. גברתי, הוא לא יכול להיכנס בבית שם למות כל היום. הבנת אותי? ואתה יודע איפה הרגו אותם? בכל הגטו, הלך מבית לבית. בגטו גרו יהודים, אז הוא הלך מבית לבית. לא היו ילדים, הלך לחפש בדירות. מתחת המיטה בארונות, מתחת הארונות. אתה ראית את זה? אני לא יכול, לא יודע, ויודעים, יודעים. אבל אתה שמת לב שבמשך הזמן יש בגטו פחות ופחות יהודים? בטח, הרגשת את זה, יש פחות ופחות יהודים. לא רק זה, חוץ מזה, גם באו מגטות אחרות, באו ללות. יש גם עירות קטנות בפולין. כן. לא כמו לודג' וורשה. אתה יודע, יש עירות יותר קטנות. אז משם גם כן, עקרו את היהודים, הביאו אותם לגטו. אז המספר של היהודים נשאר פחות או יותר קבוע? פחות, פחות, זה תמיד נשאר ככה. אבל איך שלא יהיה, אבל אנחנו גם באו אחרי זה, נגיד ללאגר, כמו לא יבושנו. אז היו שם, זה תנורים של, תמיד בערו. אני באתי לשם, תקף נדבק עליי, יותר ותק, אתה רואה? שם שורפים עכשיו יהודים. איפה זה היה המקום הזה? ממש בגטו? מה? זה לא היה בתוך הגטו. לא בתוך הגטו, במחנה ריכוז. איזה מחנה? איך הוא נקרא? אני אגיד, נגיד באושוויץ. אה. הייתי בעוד מחנות. כן, לא, בסדר, אבל נגיע לאושוויץ. אז בסך הכל, התקופה שהיית בתוך הגטו בלודג', עד מתי זה היה? עד 45, משהו ככה, אמצע 45, הם חיסלו את הגטו. למה? כי הרוסים התקרבו. אז הם יצטרכו לעזוב את זה. אז הם לא השאירו יהודים חיים. הם הלכו יהודים איתם. כן. והם הרגו אותם בדרך, או שם, או במחנה, את מבינה? כן. היה תפקיד, גברתי, את רואה בבית ג'וקים. מה התפקיד שלך? טוב זה, אנחנו היינו ג'וקים, פשוט מאוד. ולא היו שום שאלות על זה. ככה אתה הרגשת? אז הרגשנו, בטח. אגיד לך תוגרי, אני בעבודה עבדתי גם עם רוסים. כן. אבל כשאנחנו באנו למקום עבודה שם, אז הקאפו. כן.
הוא הודיע תקף שככה וככה הוא הביא אנשים לעבודה. הוא כבר ספר שם, יש פה 500 יהודים. רגע, סליחה רגע, חנוך, כשאתה אומר קאפו, אתה מתכוון באיפה? קאפו איפה? קאפו במחנות ריכוז. רגע, אוקיי, אז בוא נעשה סדר. מתי עברת מהגטו למחנה? שהרוס מתקרבו לכיוון לודג'. כן. מתי זה היה? זה היה בסוף 44. אוקיי. אז אתה עברת לאיזה מחנה? הייתי בכל מיני מחנות. מה היה המחנה הראשון? גם בגטו עברתי בכל מיני. כן. אני עברתי לאושוויץ. אוקיי. המחנה הראשון שהיית בו זה היה אושוויץ? כן. אוקיי. אז עכשיו תספר מה עבר עליך. אני באתי לאושוויץ מהמשפחה. כן. אבא, אמא, אח ואחות אחת. אז הם שם תקף שם הממזר הגדול הזה, איך קוראים לו? שכחת איך קוראים לו? איך קוראים לו? את לא יודעת? שעשה אקספרימנטים על ילדים. אתה מתכוון למנגלה? או, מנגלה. שם עוד מנגלה עם עוד קבוצת קצינים. ראית אותו? ממש ראית אותו? בטח, בטח. הוא עמד על יד פסי רכבת. כן. על המגבעה כזאת. ומכיר כזה, הוא על הלמי יהודי שהסתכל. שמאלה, זה, ככה, זה, פה. אתה יודע, הוא כיוון. החיילים שלו, מה שיעשו. איך אתה ידעת שזה מנגלה? מישהו אמר לך שזה מנגלה? בטח, החבר הילדים אומרים לי, זה מנגלה. אוקיי. זהו זה. אתה מבין, הוא היה אלוהים שם. אלוהים. אז בוא תתאר ככה, אתה הגעת לאושוויץ עם המשפחה. כן. מה עשו, מה קרה לכם? בוא תספר. גברתי, אני באתי עם תרמיל גב, מזוודות וזה, הכל עשיר, החוצה. אתם החוצה. באו שם אנשים שלנו, גם כן, אסירים, אותם קראו קומנדה גרופה. קומנדה גרופה כן, קומנדה גרופה או קנדה. קנדה גרופה. קנדה גרופה? כן, קנדה. קנדה גרופה. והם פירקו את האנשים עם הרכבות, וכל הפנדברים השאירו, וזהו, ומחוץ. על יד רכבת המון, באו סולדטים, אס-אסים, לוקחו אותנו שם בשביל להתרחץ, ובינתיים הם רמזו, חמזה אינאווה, חמזה ברקצויק, אתה מבין אותי מה שאני? תתרגם. כן, ומי שנתן לו, או שקיבל מה שחתיכה לך, או שלא קיבל, וזהו זה, הבנת? וזהו זה. כשאתה הגעת לאושוויץ, המצב הפיזי שלך עוד היה בסדר? הכל היה ככה, נסבל. היה קצת נסבל. היה לך קצת כוח בכל זאת? לא היה לי בדרך. נגיד, הייתי במשנה באושוויץ, אז הייתי שלושה ימים, הכניסו יותר מ-10 או 15 איש באוהל, עם הבגדים. ושם קיבלנו בגדים חדשים בשלח לי, וחוץ מזה הם גילחו אותנו מהרגליים עד הראש. גילחו אותנו מסרות. כן. את מבינה אותי? ונתן לו בגדים חדשים, ושם חיכינו... איזה בגדים? אתה יכול לתאר את הבגדים שנתנו לכם? דבי, איפה יש הקלנדר חנוך, הזה? חנוך, תדבר, תדבר פה, איתי. פה. בטח, בטח, בטח. אתה זוכר את הבגדים שנתנו לכם? פה יש התמונה. לא, לא, עכשיו אנחנו ברעיון עם מצלמה. כן. תתאר בבקשה, שאני אשמע, איזה בגדים קיבלתם? בגדים הכי פשוטים. מכנסיים כאלו, פה הם גומי. הם גומי או מסרוף בשביל לקשור. כן. ז'קט וכובע. זה היה כל הבגדים, את מבינה. כולם קיבלו את אותם הבגדים? כן, כולם. יש כאלה, יש קצת כאלה. שקיבלו גם בגדים אזרחים, אבל גם באותו סגנון. זה מבד כותנה?
זה היה? בגדים מבד כותנה? מי היה יכול לצאת? כן, שהיה בדים פשוטים הכי פשוטים. כן. אבל אתה, זה היה נוח ללבוש את זה, למרות הכל? גברתי, לא היה מה לדבר, לא היה מה לחשוב, לא היה מה לדבר. זהו זה. זה שיש זה, זהו זה. אוקיי. את מבינה? אז קיבלתם בגדים, מה עשיתם אחר כך? ורקינו שלושה ימים, עד שהמים הגיעו למקלחות. כן. זה היה בחורף. אז בבגדים אלו, היית באוהל שלך, חיכית עד שמים יגיעו. כי בשביל לחיסה, לא נחסו שני אנשים או שלושה. תקם, 500 איש, 700 איש, 1,000 איש, את מבינה? זה היה ככה הכל. כן. וזהו זה. יצאת משם, קיבלת בגדים, היה פה הרי מהחולצות, הרי מהמכנסיים, הרי כגורם, זה זרקו לך. איך ההרגשה שאתה צריך להתרחץ עם עוד מאות אנשים? אין לי מה לדבר איתם, אז הרגשה. אין שום הרגשה, זה עובדה. היית אדיש, אפתי? אין מה לעשות, זה עובדה. אחר כך שמע את הנור אחד שתמיד היה עשן אדום למעלה. אז אמרו לה, תראה, פה שרפים עכשיו אנשים יהודים. זה מסריפה. זה קיבלתי. אז הבנתי שההורים שלי הלכו לשם. את הבנתי? את מי מהמשפחה שלך איבדת? כל המשפחות. באושוויץ. כל המשפחות. מי נרצח? תגיד את השמות. אין לי מה לדבר את זה, 99%. לא, אבל אני מדברת על אחים ואבא ואימא. אבא ואימא ואחות. איזה אחות? בלה? כן. הם נרצחו באושוויץ? כן. לא יודע כבר איפה לקחו אותה. באושוויץ לא ראית אותם יותר? היו, בטח, לא ראית, היו הרבה מחנות. היו הרבה מחנות. מה את חושבת, זה אושוויץ תעבור? עכשיו, חנוך, שאלת את עצמך פעם במשך השנים, איך קרה שאתה נשארת בחיים? אז אני אגיד לך הודעה, האח שלי הוא ברח. מה שמו? לפני שסגרו את הגט הוא ברח לגויים, לפולני, ומשם... מה גם... שמו של האח הזה? משה. משה, משה ברח. כן. אחר כך, אבל הוא הלך בכיוון רומניה. כן. הוא עבר לגבול לרומניה. ושם מצא איזה מחבוש, מקום סטט לרומנים, איפה לשבת ככה בשקט, ולא להתבלעית ולא לבלוט. כן. אתה הבנת? זהו, והם עזרו לו קצת, זהו, זהו. עכשיו, כמה זמן יצא לך להיות באושוויץ? כמה? בעוד שזה הייתי, נגיד, בערך, לא רק עוד שזה, רק בכלל. כן. בכל מקום, עד התחלת מאי. אוקיי, אבל באושוויץ כמה זמן היית? שבוע, שבועיים, חודש? כמה? כמה חודשים. כמה חודשים? כן. בזמן הזה שהייתי באושוויץ, עבדתי במחנות... איזה מה? במאורות פחם. אוקיי. עבדתי. אז בוא תספר על זה, זה מעניין. כן. תוך כדי זה שאתה באושוויץ, לקחו אותך לעבוד במכרה פחם. כן. איפה היה המכרה? על יד קטוביץ. שם בשלזינג יש הרבה מאורות פחם. נכון. ועוד כל מיני דברים. את מבינה? כן. יכול להיות, חנוך, שבזכות זה נשארת בחיים? בזכות העבודה? כן. כן, בטח. מי שלא עבד היה יותר גרוע. אז בוא תתאר את העבודה במכרה. את יודעת מה זה מכרות פחם? זה עיר שלמה. אתה היית שם, אז תספר. כן. פה יש הקרקע. את באה פה בקרקע, כן? כן. גברתי, פה יש קומה חמישית, קומה רביעית, קומה שישית, קומה שנייה, קומה ראשונה. את מבינה? ובכל קומה יש גם כל מיני אזורים, רחובות. כן. אבל לא רחובות מדריכות, ככה. רחובות.
עכשיו, האזורים האלה והרחובות, מה? הרחובות האלה בתוך המכרה, הם מסומנים? יש להם סימנים או שמות? כן. כדי לדעת איך, כן, איך כן. ללכת? כן, פחות או יותר היו שמות. כן, ומי עוד דבר אחד, ושם היו צינרות, באוויר היו צינרות כאלו, את ראית את זה? צינרות כאלו ברזל. נגיד למישהו יש פנצ'ר. כן. המכונה נחבאה. כן. לא, לא היה חשמל למטה. כן. המכונה נחבאה, אז גמרנו, אין למה לזאת, לא יודע לנו. או שהרכבת ירדה מהפסים. כן. אז יש פנצ'ר, הוא צריך עזרה. אז הוא לקח מה שהיה לו ביד, הוא דופק על צינור ברזל הזה. ואז שמעו אותו למעלה. כן, שמעו אותו וירדו. ולפי הברזל, הם ידעו איזה כיוון זה. עכשיו, הוא היה דופק בצורה מסוימת, ואז היו מבינים את ההודעה שלו? כן, לא בצורה מקצועית. סתם דופקים בשביל לשמוע. סתם דפיקה, או שבדפיקה סתם היה משהו... דפיקות שישמעו. אה, רק שישמעו. אבל אתה יודע שיש כאלה דפיקות כן, מסוימות? כן, כן, כן. אוקיי, אז היו דופקים בברזל, והיו שומעים את זה למעלה, כן. והיו מביאים עזרה? כן, היו יודעים עד שתיים, שלושה אנשים, מה קרה, מה קרה. אולי קיר התפרצה ונכנס מים שם, אולי יש שריפה פרצה. אתה מבין, הם לא השאירו לדביקות סתם. אהה. עכשיו, איך הייתם רואים, הייתם הרי למטה, בתוך האדמה. מה, היה שם תאורה, מנורות? איך היו מאירים שם? מאירים? כן. הכל עם פנסיה. פנסים? כן. איזה פנסים? של מה? קרבית. זה נקרא קרבית, זה היה הפקה כזה. בתוך הפנסים האלו בפנים היה הפקה כזאת, והיה חתיכת צמר שברך החוצה כמו נר. זה היה בוער, כן, פתיל. כן, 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 כן. וזה הדלקת את הפתיל הזה, וזה גמרנו. וזה נתן אור מסביב. ואיך הסתדרתם עם הנושא של החמצן? כן. הייתם צריכים לנשום. בסדר. היה מספיק חמצן? יש למעלה למטה. את מבינה? כן. היו פתחים של מאוד חמצן? היה רק מעלית. כן. זה רק הכיוון למעלה ולמטה. כלומר, דרך הפתח דרך של המעלית נכנס חמצן למכרה? כן. כן. חוץ מזה, לא יודע, אולי צינרות. עכשיו, מה הייתה העבודה בתוך המכרה? מה הייתם צריכים לעשות שם, בתוך המכרה? גברתי, זה המכונה. כן. ועל המכונה הזאת, זה על חשמל הלכה. כן. או על נפט, לא יודע מה. ופה היו קרונות רכבת, שתיים או שלושה או ארבעה. ופה קשורים אחד מהשנייה, ופה היה כבל, וזה ירד למטה. אם את שחררת שם את הידית, אז הכובד כבר בעצמו משך את הקרונות למטה. ושאם זה היה מלא... מלא בפחם. כן, הקרונות מלא. איך אספו את הפחם? שם עבדו אנשים יהודים. כן. יהודים עם גויים, אבל הגוי היה האינסטרוקטור כאילו. כן, המנהל? האינסטרוקטור מנהל. כן. כי הם עבדו שם, הם עובדים... מאבא לבן ולבן לבן. את מבינה אותי? משפחות שלמות, כמו באנגליה. כן, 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 זה נשאר. כן, אבל איך אספו את הפחם, באיזה אופן? בסדר, אז תשמעי, שם ליהודים, לעבדים עובדו להם, היו עתים, כל עת היה כמו רבע מהשולחן הזה. גדולים, עתים גדולים. כן, כן. כבדים. כן, כן, הרבה עתים היה בגודל של השולחן. אתה מבין? והוא הצליח למלא את זה. וחוץ מזה, שם שפרצו את הקיר מפחם, אז הגוי למטה הוא דפק. כן. הוא דפק, אז הזמן, גמרנו. אז ידענו שצריך למשוך את זה למעלה. חנוך, רק רגע. חנוך, כמה שעות ביום עבדתם במכרה? אני חושב 12 שעות. פחות או יותר ככה משהו, 12 שעות. לא 8 ולא 6 ולא 5.
האם קרה במכרה איזשהו אסון או תקלה שהיה שיטפון, או אולי הייתה שריפה, או מישהו נפגע? קרה פעם מקרה, גמרנו את העבודה, כולם עולים למעלה, ממלית, עולים למעלה. ומי שהביא את האנשים, נגיד סרג'נט, הקאפו הזה, הוא מודיע לו מה המצב. נגיד יביא 500 איש, חוסל אחת. מספר הזה, כל הסיר היה לא שם, מספר. המספר הזה זה חוסה, הוא לא מופיע. לא מצאנו אותו. טוב, תקף הקצין מתחיל לשאול אותו איפה, מה דעתך, באיזה כיוון הוא הלך לעבוד, במה הוא עבד וזה. ובאו כלבים. הוא בא עם כלב, הוא מצא אותו שם באיזה סמטה חמה, וישן טוב מאוד שם. הרגו אותו עם זה, עם המכונה של קרבית. הרגו אותו, זה ברזל. הרגו אותו, זהו זה. עכשיו הרגו אותו, עכשיו איך הוא הגיע למקום בחזרה? הוא צריך להופיע במקום, חי, מת, לא חשוב אלא. הוא צריך להופיע במקום. הצלחנו למשוך אותו על הגב, עד למחנה, נביא אותו. וזהו זה. זה היה המקרה היחידי אצלנו שאחד ניסה לברוח וזה קרה לו. ותפסו אותו והרגו אותו. Okay. ואז אחרים יותר לא ניסו לברוח. היה לי גם עוד מחנה אחת שגם כן, אחד, גם כן, הוא ברח. שאתה ראית? מה? מקרה שאתה ראית? בטח. אז רגע, אז בוא... רגע, הוא ברח. כל בוקר עושים מסדר. והם יודעים כמה יש אנשים בבלוק שלו. אז הבלוק אל תעשה, הודיע, זה וזה חוסר. לא רואה אותו, לא מופיע, ולא יודע איפה לחפש אותו. הם יצאו כלבים, טנדרים, לחפש אותו באזור, בכפר, ומצאו אותו. ומצאו אותו, אז הם נתנו לו חולצה מיוחדת, זה פס גדול כזה, עיגול כזה, כל מיני צבעים, וזה היה ידוע, הבן אדם הזה ברח. זה היה מין סימן כזה. כן. כן. זה שהוא ברח, ושעלו לברוח עוד הפעם. שהוא בעונש. כן. כן. אבל אני עכשיו רוצה רגע לחזור לסיפור על המכרה. האם אנשים קיבלו איזשהם מחלות בגלל העבודה במכרה? זה פגע בבריאות של האנשים? אנשים לא היו חזקים, נחלשו עוד, עוד יותר נחלשו. גם אתה נחלשת? בטח מרגיש עם עייף קצת על עבודה. למנות העבודה שלי לא הייתה קשה מיוחד, למה? כי אני ישבתי על יד הגוי, והגול הזה, רק אם הוא קיבל מכה, אז הוא ידע שצריך למשוך את הקרוניות למעלה, המכונה עבדה, את מבינה? זהו זה. ואני הצלחתי שם לתמרן שהעגלות ייכנסו למעלית. כן. זהו זה. אבל אחרים עבדו יותר קשה. אז כמה זמן בערך נמשכה התקופה של העבודה במכרה? זה היה כמה חודשים? אני חושב שהיה יותר מ-10 שעות. לא, אני מתכוונת אם זה היה חודש, חודשיים, חצי שנה, כמה זמן? כמה חודשים? אני עבדתי כמה חודשים, אבל היו אנשים שהיו, באו לפניי. כן. אז הם עבדו יותר. הם היו הרבה זמן ואתה היית... כן, כן, כן. אני... כן. עכשיו, לאן עברת אחרי שסיימת במכרה? לאיזה מקום עברת? מסוים, אז תשמעי ואתי. בלילה באו הגרמנים, חיבו את האורות, ראינו חברו, להתלבש וללכת. זה היה מספיק. אז הבנו שצריך ללכת. אתה זוכר מתי זה היה? איזה חודש? אולי זה היה פברואר, מרץ, אני לא... של איזה שנה? 45 כבר? זה היה כבר 45. אוקיי, ומה קרה? את שמעת,
ומה אני רוצה להגיד. כן. וזהו זה, הצלחת ללכת. אבל גם שמענו כבר ההתפצויות של הפגזים. כן. את מבינה? כי זה שומעים מרחוק. וזהו זה. מה עשיתם? לאן הלכתם? יצאנו, כולם יצאו ככה, בתור בלגן, אחת פה, אחת שם, לא חשוב. כולם יצאנו, וגם התחלנו ללכת. התחלנו ללכת בכיוון אחת של מחנה בלחמה. כן. מה הם עשו, לא ידעו, המפעלים שלהם היה בתוך ראשה. כן. איזה מפעלים? לא יודע. בלחמה. לא יודעים מה זה היה. את מבינה, אבל בדרך הלכנו קילומטרים. כן. לילה, שלם ולמחרת, במחרת בצהריים, באור היום, ועוד פעם לילה, הכל בהליכה, וזהו זה. ונכנסנו למחנה גברתי. אתה מוכן עוד פעם להגיד את השם של המחנה? בלחמה. בלחמה, הגרמנים יודעים מה זה. כן. את שמעת אותי? כן. אבל לפני שעזבתי את המחנה, אז הם הפציצו את המחנה עם רימונים. אם יש מקל כזה, לא יודע בסוף, יש חיבור על הרימון, הם יורים וזה נופל לתוך המחנה. איפה זה נופל, זה לא אכפת להם, את מבינה? מה שאתה מספר, זה קרה במחנה בלחמה? כן, בטח. כמה זמן הספקת להיות בו? לא הרבה, זה חודשיים, שלוש. ומה לא. עשית בחודשיים? שום דבר. לא עבדת? שום דבר, לא היה עבודה כבר. אז כל היום לא עשית שום דבר? כן. אבל לא כמה, אני, כולם. כמה אנשים הייתם שם? מה? כמה אנשים הייתם שם? כמה אנשים הייתם שם? אני חושב שלוש, ארבעת אלפים איש. אז זה הרבה אנשים, אז... היו מחנות שהיו מאלה. מה בכל זאת עשיתם במשך היום? לא עבדתם, אבל מה כן עשיתם? שום דבר. הסתכלנו בשמיים, דיבורים, סיפורים, מה יש גישף. מישהו טוב. שמר עליכם? זה היה בתוך מחנה. כן. זה היה בלוקים, גדר בלוקים, גדר חדר טייל וזהו. מי שמר על המחנה? גרמנים? לא יודע. הגרמנים אולי שמרו, אני לא יצאתי החוצה, אז אני לא יודע. ואנשים ניסו לברוח? כן, יש כמה אנשים שברחו שם. לבגדים האזרחים ברחו, וזהו, ישבו שם. עד שתפסו אותם או שלא תפסו, איך שיצא להם. טוב, מה הזמן אני רוצה? טוב. היינו בבלחמה, אחר כך הם באו פעם בלילה, רבותיי, להתלבש. להתלבש והולכים. לאן? את מבינה אותי? אז היו שם גם כן, היו נגיד תפוח אדמה או גדר, זה מתחת אדמה, קבור, שזה לא ירקב, את מבינה אותי? טוב. הלכנו, יצאנו מזה, הלכנו ללכת בכיוון, איך זה נקרא מחנה? שכחתי את כל מזה. תראה, בטופס גם... כתוב שהיית גם בדחר. זה לא, עוד לפני. ובגרוס רוזן. איך? גרוס רוזן כתוב. גרוס רוזן, גם כן היה סיפור שם. לפני גרוס רוזן. אז לא טוב, תספר מה שאתה כן זוכר. לא כתוב. תספר מה שאתה כן זוכר. בסדר. היו למחנה שם, הגרמנים, מאבנים הוציאו שמן. מאבנים. אז היינו שם כל מיני בתי חרושת שעבדו, אנשים שעבדו שם בתוך המפעלים. אז זה לא היה ככה חזק שם, היה קצת פחות לחץ. וזהו זה. היינו שם. ואתה כבר התחלת להרגיש שהמלחמה עומדת להסתיים? כל הזמן חשבנו שזה אוטוטוטוטוטוטו, מוכרח להתפוצץ. כל הזמן חשבנו על זה. אתה היית אופטימי ברגש שלך? כן. הרגשת כבר אופטימיות? בטח, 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 בטח.
כל הזמן היו כל מיני ידיעות הגיעו. עוד. אתה מבין? היו לך איזה שהם תוכניות לעתיד? חשבת מה אתה רוצה לעשות? את שמעת אותי, גברתי. נגיד, קפוצה חבר'ה נפגשו בזמן האוכל. מה אתה עושה? מה אתה תעשה? אני אפתח בסדה. אמרו את זה בצחוק, בהומור. לא, ברצינות, אני אפתח לי מסדה. עכשיו אמרת, אני אפתח לי בהתחרות של זה וזה. שאלו אותי, חנוך, מה אתה תעשה? אני אומר, אני אפתח לי מקורת ואף אחד לא יקנה שם. לא תהיה לי כאן. כל מיני, כל אחד מהפנטזיות שלו, את מבינה? אבל זה מראה שאנשים בכל זאת האמינו שהם יצאו מזה, נכון? חשבו על משהו אחר, בטח חשבו. עשו בזה וחשבו על משהו אחר. את מבינה? כן. אבל חשבת גם באותה תקופה על פלסטינה? מי יכול לחשוב על פלסטינה כזה? לא יכול לחשוב. לא, זה לא הייתה אופציה? מה? זה לא הייתה אופציה בכלל? בטח שלא, אפילו אוכל לא קיבלנו, כזה. אוכל, לא נתנו אוכל, לא קיבלנו אוכל אפילו. זה היה כבר בסוף. והגוף שלך כבר התחיל להיות יותר חלש? ירדת במשקל? הגוף? כן. בטח. כבר, לא יכולתי כבר לישון בלילה, כי לא היה לי גוף, לא היה לי בשר, רק עצמות. על מה שכבת? על לוחות עץ. אז זה מפריע בשביל השינה, אם יש לך רק הבענים, רק זה. היו לך כאבים? מה? כאבים? בטח. כאב לך? בטח, זה כואב. אין קצת גוף על העצומות, זה כואב. טוב, מה אני עוד רוצה להגיד? גברתי, היינו שם כמה זמן, אחר כך הם באו, רבותיי, כל אחד יש נעליים. על יד השער, להשאיר אותם על יד השער. למי שיש נעליים, טוב. מי שהיה נעליים הוריד אותם, שמדנו על יד השער. טוב, ויצאנו יחפים. כן. לאן הלכתם? מה? לאן הלכתם? משם הלכנו, כמה הלכנו, שם... אהה. זה כבר היה, זה היה כבר אחרי בוכנוולד. זה היה אחרי בוכנוולד. משם הלכנו בכיוון דכאו. דכאו. לכיוון דכאו, כן. אבל היינו כמה זמן שמה, אתה מבין, אבל לא יכולנו להמשיך כי האמריקאים סוגרו את הפסי רכבת. לא נתנו לעבור כל זה וזה. אז יאללה. הגרמנים כבר התחילו לפרק את הנשק שלהם, להחביא אותו, להוציאו איזה מכנסיים אזרחיות או חולצה אזרחית, והסתלקו, ונשארנו לבד. מבינה? הגעתם לדכאו? אבל לא, דכאו המרכזי על כל המחנות כאלו שם, את מבינה? לא הגעתי כבר, אבל זה היה אותו משטר, אותו דבר. מה אני רוצה להגיד? כן, גברתי. טוב, יצאנו במחנה, כבר לא היה מחנה, לא היה שום דבר. את מבינה? אני עם החבר שלי נכנסנו באיזה מחסן שם, ישבנו שם, מצאנו חתיכה לחם, חתכנו זו לפרוסות ועשינו מזה סוכרים. אני אומר, זה לא זה, מבינה? ואחר כך, באו חבר'ה, זה היה כבר, שטייגליץ, זה היה שטייגליץ. בא, אומר, חבר'ה, צריך לראות קצת לבשר, יש פרות, יש חזירים בחוץ, יאללה, צריך לחד ולשחוט ולאכול. אתה יודע, בסדר. החבר שלי, הוא מצא גזר, הוא בישל גזר. לא, עכשיו אומר, חנוך. אם זה גזר, צריך קצת קמח. בסדר, אני אביא לך קמח. נכנסתי לגויה אחת, אמרתי, אני מבקש קמח, קצת קמח. התחיל לך וזה, היא מצאה שקית מוצאת אבקה, היא אומרת, זה קמח. אבל זה לא היה קמח, זה היה גבס. אני לא ידעתי. והחבר שלי,
הוא בישל כזה, ארגז כזה, גזר, הכניס סוכר, הכניס שמן, הכניס כל הדברים האלו, אבל הקמח, הצימס הזה, מצד אמר, איזה חטא אישה, נהיה אבן. בטון. הכפית לא נפלה. אם השארת אותו ככה, היא נשאר. את מבינה? אבל לא, החבר שלי חנוך, תאכל, לא נזרוק את זה, לא נזרוק, מה נעשה עם זה? צריך לגמור עם זה. כל הזמן תחב ותחב, אבל בלילה אי אפשר לישון, כי הבטן היה מלא גבס. זה יכול להיות מסוכן. כן. בשלב הזה... גם מצאתי צוגה גם כן. היי כתוב. חנוך, בשלב הזה כבר הייתם חופשיים? חופשי כלפי חוץ? לא. הכל בפנים. יש כאילו שברחו, את מבינה? טוב. אבל לפני שנכנסנו למחנה, גם כן הגרמנים הרגו בדרך. בדרך. ירו, נתנו יריות פה, איפה שנפל, נפל, לא אכפת לו. מישהו נפל, אם עברו הידו, עוד נתנו יריה, אולי הוא עוד חי, שלא יחיה. נתנו עוד יריה. טוב, הייתה, גברתי, טוב. את שמעת את זה, גברתי? אנחנו היינו שם איזה כמה ימים, באו אמריקאים, כולם החוצה. ולמי שמשהו יש, מזוודה או משהו, שיקח את זה איתו. אתה ראית את האמריקאים מגיעים? ראית את האמריקאים מגיעים? בוא כן. תתאר... הם הגיעו עם טנקים. תתאר את זה. מה זה תאר? הם הגיעו עם טנקים. היה להם הכל בשפע, לחם ומסטיקים וזה וזה, וסיגריות, זרקו על שמאל על ימין. בלי לבקר, זרקו. לקחו אותנו ללנדסברג. לנדסברג זה עירה קטנה לפני מינכן. כן. אבל מסודרת, אבל זה אכסר קטין. כן. למקום הזה, והכניסו את הקצר קטין של הגרמנים. היה הכל, היה מסודר שם. היה מים, הכל. בסדר, היינו שם, בסדר, וכל אחד בישל לעצמו מה שיכול, וזהו זה. מה אתה הרגשת שהבנת שהאמריקאים כבר הגיעו ואתה בעצם כבר חופשי? כן. מה הרגשת? כמעט חופשי. כן, טוב, בסדר. אתה הבנת שבעצם בשבילך נגמרה המלחמה? כן. הבנת את זה? כן, בטח שהבנו שזה כבר הגמר. כן. עכשיו, מה קרה עם כל הגרמנים שעוד שמרו עליכם? מה קרה איתם? גרמני זה חוצפה גדולה ממנו פי עשר. את שמעת, נשארנו ליד הרכבת, כל אחד בישל קצת לעצמו ודיבר משהו. וזה הפריע לו לישון שם. אבל הוא בעצמו בא, גם כי ברח במקום אחר, הגרמנים הביאו אותו, אני לא יודע מאיפה. את מבינה? ושם כמה משפחות נתנו לו למקום הזה, אז הם צעקו שיהיה שקט, אנחנו צריכים לישון. אם לא יהיה שקט, אנחנו נפנה לגרמנים, והם יגרשו אתכם מכאן. הדיבור חוצפני כזה, זהו זה. זהו, את מבינה? בסדר. אז הגעתם ללנדסברג? כמה זמן היית שם בקסרקטין הזה? בלנדסברג היינו כמה זמן, כמה כל אחד רוצה. בעצם היינו חופשים, יכולנו לנסוע למינכן, לשטוטגרד, ופה, ופה, ושמה. את מבינה? וחוץ משמה, עכשיו לגרמנים היו למרקים, אבל לכל אזור היה מרק אחר. את מבינה אותי? כן. את לא יכולה... אם מישהו רוצה לקחת את הכסף, מי שלא רוצה לא לקחת את הכסף. את מבינה מה אני רוצה להגיד? כן. אני נכנסתי שם, קיבלתי חדר, ואני בדיוק תפסתי כל האפרטמנט של מקלחות. אז כל יום היה לי מקלחת, את מבינה, והחדר שלי, עם עוד שני חברים תפסנו חדר, והיינו חופשים כל היום. זהו זה. על כך באו אנשים וסיפרו, רבותיי, יש עלייה בית על הים. את מבינה אותי? כן.
ואחד אמר לי, חנוך, יש שני יניות על הים, והאנגלים לא נותנים להם להיכנס. שולחים אותם פה ושם, לא נותנים להיכנס. תדע מזה, אם אתה הולך לנסוע, תדע מזה, אתה תהיה על הים, לא יודע, לא יודעים כמה זמן. אני לא שמעתי דבר, מה שני חברים שמי, תפסנו מה שיכול בסקית, ובאנו למקום אחת, אז הבריגדה אספה אותנו. כן. שמה אותנו במכוניות של הצבא, אוטומסע של הצבא, אבל סגור. ועברנו לצרפת, אחר כך איתנו באיטליה, בצרפת, באיטליה ובשוויץ. כן. את מבינה? ובכל מקום ברור שזה הלך עם כסף. כן, שילמו. מה? שילמו כדי לעבור. כן, הכל היה שולם שיסגרו את העיניים. כמה אנשים הייתם? היו מכוניות נסיעה, איזה עשר מכוניות נסיעה. כולם היו מלאות, כולם היו שם כמו סרדינים אחד על יד השני, וזהו זה. ואיפה, לאן הביאו אותנו? כן. הם הביאו אותנו ללנדסברג. כן. ללנדסברג. כן, ושם כבר היינו לגמרי חופשים. יכולת לצאת לעיר, לקנות מה שאת רוצה, או... זהו זה. וזהו זה, כל אחד בתי זמן איך שיכול, לא קצת, אחד במסחר, אחד בזה. יכולת לנסוע למינכן או לשטוטגרד, לכל גרמניה, את מבינה אותי, וזהו זה. מה החלטת שאתה רוצה לעשות? שאני רוצה? כן. מה אני יכול לדעת מה אני רוצה? כל מה אני רוצה להגיע, אין איפה לשים את הראש. את מבינה אותי, וזהו זה. אמרת שהיית בלנדסברג כמה חודשים. כן. אוקיי. מה עשית אחר כך? בלנדסברג היה מסחר, שוק שחור. שוק שחור. מה שהיה הולך, דולרים, דולרים, זהב, צוקר, חמא, מה שהיה לך. הצלחת להתפרנס מזה? כן. אני, השני שותפים גם כן, השני חברים שלו גם כן. כן, אחד הלך במשטרה. להיות שוטר במחנה, והשני היה טבח, ואני עשיתי קצת מסחר באזור. מה אני עושה? טוב, אבל בכל זאת, אני חבר שהתפרטנו מהחברים, אני נפרדתי מהם, לקחתי דברים משלי, והכסף שהיה לי, ונסענו. לאן נסעת? רגע אחד, אבל לפני שנסענו, בא אמפי, ועוצרים אותי. מה יש? שמענו שאתה סוחר גדול בשוק שחור. מה אתה מוכר? תראה את הדברים, מה אתה מוכר. אין לי שום דבר, בוא תראה, זה החדר. תחפש. תסתכל, וזה לא מצא שום דבר, בסדר, בוא. בוא קודם לתחת המשטרה. בתחת המשטרה היה הקצין, הבכיר שם היה יהודי. הנה, קודם הכניס אותה לתאים, זהו זהו. בינתיים אני הגעתי בחורה, והבחורה הזאת באה לקצין הזה, ואומרת, אני התחתנתי בחוץ, אתה עצרת, מה זה, איך אני נסע לחוץ לארץ? הוא אומר, איזה נסיעה לחוץ לארץ? אין שום נסיעות. הוא אומר, אני יודע מזה. אז יש לי אומרת, גם אני יודעת. אני יודעת, יש שני עניות שלא נותנים להיכנס, אבל בסוף יתנו להם להיכנס. בסוף הקצין שחרר אותי אחרי כמה ימים, את מבינה אותי? כן. וזהו זה, חיסלתי הכל. לאן נסעת? אנחנו נסענו, חכי רגע. אני רומן נסענו, זה היה ככה. זה היה מפאיניקים. כל הקיבוץ הזה היה מפאיניקים. אבל מה יש? קבוצה אחת של אנשים אלו נסעו, והאנגלים והאמריקאים עצרו אותם ושלחו אותם למחנה ריכוז שאיפה שהגרמנים ישבו. את שמעת אותי? אם הוא קיבל אוכל, גם הוא קיבל אוכל, אם הוא יהיה גרמנים, גם הוא יהיה. זה הכל היה ביחד שם, את מבינה אותי?
אז אני הצטרפתי לקבוצה כזאת שכבר הייתה בגרמניה ושנעצרה וישבה בבית סוהר. הם ישבו כמה חודשים בגרמניה. כן. את שמעת אותי? כן. אז אני בסוף הביאו אותנו למדיולן. מדיולן או ג'נובה, ג'נובה, לג'נובה. זה עיר נמל. כן. ג'נובה. ושם הכניסו אותנו ב... היה שם בית ספר. זה היה נקרא סקולה קדורנה. סקולה קדורנה? כן. כן. סקולה קדורנה. הכניסו אותנו שם. היינו שם, גם כי היינו שם לא הרבה, כמה שבועות. וגם כן, נסענו למקום אחר. ועלינו על אוטובוסים. והעבירו אותנו לאיטליה. כן. אז באיטליה הזיגו אותנו בכפר אחד, בבית של איזה נסיכה איטלקית, אבל היות שהייתה פשיסטית, אז הם לקחו לה את זה. כן. וחילקו את זה שאנשים יגורו. טוב, משם, שם כבר באו אנשים מהכפר למכור לנו כל מיני דברים, זה וזה. איך קראו לקבוצה הזאת שהיית שייך אליה? אתה זוכר? כן. הם קראו אותם אסירים או נוחם. נוחם? נוחם. או אסירים, אני לא זוכר בדיוק איפה. כן. אבל הם היו מעודפים לפנינו. את מבינה מה זה? טוב, בסדר. את מבינה, אנחנו היינו בים, כמה שבועות בים, באנו פה לחיפה. רק רגע, רק רגע. אתה זוכר את השם של האונייה? של האונייה? כן. הפלגתם באונייה? באונייה בטח. איזה אונייה? קו ג'. קו ג'? זה היו שני הנראות, קו ג' וכתרי אליאפר. אז אנחנו, את מבינה, על הים אז אנחנו התאחדנו. כן. וכולם עברו לנייה שלנו לקו ג'מל, וזאת חזרה ריקה. מה אני אגיד לה? כמה אנשים הייתם באונייה? אל תשאלי. אלפים? את רואה זה היה מיטה של חוטים. ופה גם מיטה של חוטים, וגם את ה... ככה היה 4-5 קומות, ואחד מעל השני ישן. את מבינה? כן. צפיפות. מה? צפיפות, היה צפוף. היה מאוד, רציתי לעלות למעלה על הגג של הנייה, גם כי לא היה מקום איפה לזוז. אתה סבלת? בטח. סבלת מזה? בטח, כל אחד סבל. איך אתה הרגשת בהפלגה בים? הייתה לך מחלת ים? לא, לא היה לי מחלת ים. האוכל היה בצומצום רב. כן. בצומצום רב. וחוץ מזה, ענייה, גם כן, אנחנו ילדנו לעניות, לבית מלאכה של ענייה, לעולם המכונות, ירדנו למטה למטה. עכשיו, באו האנגלים, עצרו אותם, זהו זה. והם התחילו לתת לנו אוכל, ואחרי זה באו רבותיי לצאת מעניות. אף אחד לא רוצה את זה. הייתה ממש התנגדות? לאנגלים? בטח. אז הם זרקו גז מדמיע בתוך הנגיע למטה. ואתה קיבלת את זה בפנים? בטח, בטח, זה חנק פה, הגז מדמיע. והוציא את הידיים למעלה, שהם ישוחו אותי. אבל מה, יש, היה לי שכל, היה לי פה שעון ופה שעון. אז עוטפתי זה עם הפית, שלא יראו את השעון. אחרים לא עשו את זה, אז הם משכו להם את השעונים. חנוך, רק רגע. זה שאני אמרתי לה, הם הורידו אותנו בקצר קטין, בלנצברג. קצר קטין, חיילים. לא, אנחנו עכשיו, אתה סיפרת שהאנגלים השפריצו עליכם גז מדמיע ורצו להוריד אתכם מהאונייה ואתם לא הסכמתם. לא הסכמנו, לא היה ברירה. כן. לא היה ברירה, לא הצלחת לעלות למעלה, אז גמרנו. אז הורידו לנו שם לסירה כן. שהביא אותנו, סירת ברזל שלהם, ומשם הכניסו אותנו
הביאו אותנו ללנדסברג. החזירו אתכם? בטח. אוקיי. הביאו אותנו ללנדסברג. הביאו ללנדסברג, לנדסברג זה גרמניה. נכון, נכון, אוקיי. הביאו ללנדסברג שם. שם היה גם כן מסעדה ציבורית, וחוץ מזה כל אחד הזיק אוכל ממה שיכול ובישל לבד, עושה לבד וזה, זה. אחד עושה ביזנס, אחד עושה לבות. שם היינו כמה זמן, לקח בהודעה, חבר'ה, נוסעים לישראל. עכשיו נוסעים לישראל. הענייה כבר עליה, בחיפה מחכת לכם את זה, עלית על הענייה, וזה וזה. מתי הגעת לארץ? מתי הגעת לארץ? ב-45. זה וזה. הגעתי לארץ, הביאו אותנו לזה, משהו, קריית שמואל. כל קריית שמואל היה פעם מחנה. כן, נכון. מחנה של הודים, של צבא הודו. עכשיו נתנו לנו אוהלים שם, תשאו, זה בסדר. אחר כך, להיות שהחיילים ההודים ירצו ממנו, אז זה התרוקן, זה התרוקן. אז נכנסתי לבניין. הייתי גם כמה שבועות שם. באו אליי מהסוכנות, אולי מכירה אותו דובריני. לא מכירה. רבותיי, יש עבודה. מי רוצה לעבוד, יכול לעבוד. בסדר, אני רוצה לעבוד. טוב, בסדר. אנחנו צריכים חבר'ה שיהיו צבא שלנו נגד ערבים שיגנדו, שיגנבו, זה מה שקשב. תקבלו מסורת, אז תוכלו לעבוד 25 ימים בחודש. בסדר, הלכתי. עבדתי כל החודש וקיבלתי עוד 25 פונטים מהאנגלים, וחופשי. טוב, זה. חנוך, אתה רוצה לסיים? מה? אתה רוצה לסיים עכשיו את הרעיון? לקיים? לסיים? לשלם? לסיים, לגמור את הרעיון? בסדר. אז רק רגע, תן לי להגיד מילה. מה? תן לי להגיד מילה שבשם יד ושם, אני רוצה להגיד לך תודה רבה שבאת למסור עדות. איך אני מקבל את זה? רק רגע, רק רגע. אליזה קלוגמן. אימא שלי. מה? תגיד אימא שלי. זה אימא שלי, קוראים לה אליזה קלוגמן. אוקיי. זה אבא שלי, החרשתן, יחיל מאיר קפיאטקובסקי. זה אחות שלי, רבקה פנחסי קפיאטקובסקי, הסופרת. קוראים לה בלה, בלה, בלה קפיאטקובסקה. היא גמרה רק בגרות, בגימנזיום וזהו. והגרמנים לוקחו, היה כל מיני אקספדיציות. זה אחותי, אשתי. היא מתה. מי זאת? מה? מי זאת? אשתי. מה השם שלה? שכחתי כבר. איך קוראים לה? שרה. שרה גינסבורג. זה מהבית, הם משפחתי. מי זה? מה? תגיד עוד פעם. זה אני, חנוך. אשתי שרה, לפני החתונה. זאב? את מי רואים? מוצא.
דבי, בוא רגע פה. בוא. זה אני למטה פה? אתה מצד ימין, כן. טוב, טוב. זה אני ואשתי, וזה הבן, וזה הנכדה שלו. איך קוראים לבן? זה. אבא, זה אני, זה לא זה. אה, זה אתה? לא, זה הוא אחי, זה עד... והנכדה? זה הילדה, כן. איך קוראים שלווה, קוראים לה. כן. את מי רואים? זה אני, בלבן. אני, אחר כך אשתי, שרה, והשלושה תינוקות. תינוקות, נכדות. איך קוראים לה? כן. טוב, זה אני ואשתי. לא, זה הבן. אה, זה הבן, כן, זה הבן שם. איך קוראים לו? זה יותר צעיר. כן. טוב. טוב, תודה רבה.